נשים הן דבר נדיר בהייטק, אנחנו נפגוש אחת מהן, שבלב העניינים במיזם לגיוס השקעות, מי כן? גם אתם יכולים להיות משקיעי הייטק. ליד נברר איך ונאמר לך שלום מורסיה. שלום. נדבר על הייטק, אבל קודם נדבר על הפיל בחדר. כן. למה אין הרבה נשים בהייטק? אנחנו מראיינים פה הרבה אנשי הייטק, זה כל כך נדיר למצוא אישה כמוך ואנחנו שמחים שבת. מובן, תודה רבה, שמחה להיות פה. למה אין הרבה נשים? תראה, זה, אני חושבת זה מתחיל, דיברנו על זה כבר קודם, מהלימודים. הלימודים באמת מאוד תובנים. זה לא משהו שהוא מאוד טבעי או טריוויאלי. לימודי מתמטיקה, הנדסה, תוכנה, דברים כן. מהסוג הזה שאת עברת בהגיח אל ההייטק. כן, אז אני למדתי מתמטיקה מדעי המחשב בטכניון, וגם שם באמת במסגרת האקדמית יש מעט מאוד נשים. אני חושבת גם בסופו של דבר, זה משהו שאני קצת הייתי על קנקנו בעצמי, כיוון שבעלי הוא גם יזם, סוג של איזושהי החלטה אולי משפחתית כזה, לפזר את הסיכון, כמו שנקרא. אז אנחנו רואים, יש באמת הרבה מאוד יזמים בישראל, וזה תחום שהוא חלק מה-DNA הבלתי מעורר והחוזקה של ישראל. וחבל, כדאי שיותר נשים יהיו בביזנס הזה. בהחלט, אנחנו הזה, מאוד מאוד עדים את זה, אנחנו ממש עסק שמרביתו נשים, שותפה שלי, שלי עוד מויאל, היא בעצמה, אנחנו חברות הרבה שנים, ואמרנו ככה, אנחנו יוצרות איזשהו power couple נשי, שמגיע מרקע מאוד רלוונטי, כלומר, כל הקרדנצ'לס שם, אבל עם זאת, אז הרקע שלך הוא באמת בתוכנה, וכמו שאמרנו, באמת מתוך האמיץ של ההייטק, אבל המיזם האחרון שלכם דווקא נוגע לגיוס כספים. ספרי לנו קצת עליו. יפה, אז iAngels זו פלטפורמה אינטרנטית במודל של מימון המונים, שבאה להנגיש את ההייטק הישראלי לקהילת המשקיעים העולמית. זאת אומרת, אני לא חייב להיות מיליונר או מיליארדר כדי להשקיע בהייטק, אני יכול להיות סתם אחד שנכנס לאתר שלכם. בדיוק, זה, כן? בדיוק, אתה נכנס לאתר בצורה מאוד פשוטה, אין כל איזה דמי רישום או כל דבר כזה, ובעצם אתה יכול להשקיע יד ביד עם האנג'לים הכי מצליחים בתעשייה הישראלית, בסכומים משמעותית יותר נמוכים, סכומים של 5,000 דולר ומעלה. עכשיו, איך אני יודע? איך אני יודע איפה להשקיע? יפה, אז קודם כל, כל ההשקעות שאנחנו מציגים באתר שלנו, הן כולן מגובות על ידי האנג'לים, שהם... אנג'לים אלה המשקיעים... אנג'לים המשקיעים המקצועיים. המשקיעים המקצועיים, אנחנו עשינו מחקר, ראינו מי האנג'לים שבאמת הכי מצליחים, הכי פעילים בתעשייה, שנהנים ממרבית האקזיטים בישראל, ומנסים להנגיש את העסקאות האקסקלוסיביות שלהם לקהל משקיעים פרטיים. מה האינטרס שלהם? למה הם צריכים האנג'לים? לסחור את אנשים, כן? אז קודם כל, הרבה מהם רואים ערך רב, באמת במודל שלנו ובוויז'ן שלנו, מה שאנחנו מנסים לייצר, להזרים הון זר, לתת את הגיבוי ההון הזה בשלבי אנג'ל מתקדמים. ומעבר לכך, הרבה מהם השקיעו בנו כסטארט-אפ בעצמנו, בעצם לפני כשנה, אז זה נותן להם עוד יותר אינסנטיב בעצם לתת לנו את העסקאות הכי טובות וללוות אותנו עם הקמת החברה והצמיחה של קהילת המשקיעים שלנו. עכשיו, מי שמשקיע באמצעותכם, באמצעות iAngels, הוא לא סתם משחק, הוא בסופו של דבר יקבל מניות בחברה, כן? נכון, בהחלט. איך זה מתבצע? אז יפה, אז אנחנו בעצם מאפשרים לאנשים להשקיע סכומים קטנים, כמו שאמרתי, 5,000 דולר ומעלה, הם קונים מניות בחברה, בשווי, בגובה ההשקעה שלהם, והופכים להיות באמת shareholders, כלומר, באותן חברות. אנחנו בתור iAngels מאגדים את כל אותם משקיעים לכדי גוף אחד שהוא משמעותי, הוא בעצם מה שנקרא major shareholder בחברה, וזכאי לזכויות המשך והרבה מאוד זכויות. כך אנחנו נכנסים בעצם בדיוק באותם תנאים כמו האנג'לים שמובילים את הסיבוב. כן. ומאפשרים לכל משקיע קטן ליהנות מאותם תנאים ברמת ההשקעה שלו, האינדיבידואלית. וצריך להזכיר שבכל זאת יש סיכון, ולא כל סטארט-אפ הוא מיד מוציא מיליארדים מן הסלע, כן? זה לא עניין של זבנג וגמרנו, יש בכל זאת סיכון וסיכוי. כן, זה השקעה ארוכת טווח, אך עם זאת, המודל שלנו בא בדיוק למתן את כל נושא הסיכון. על ידי פיזור על תיק השקעות מגוון,
משקיע מן השורה יכול להשקיע במקום 100,000 דולר בסטארט-אפ אחד, שזה ההשקעה הקלאסית, השקעת אנג'ל הקלאסית, יכול להשקיע היום ב-10 חברות או 20 חברות ולפזר את הסיכון. מעבר לכך, ההצמדות למשקיעים שהם המקצועיים בתחום, שזה מה שהם עושים כל יום, והם באמת רואים את התשואות הגבוהות מהאקזיטים בישראל, ההצמדות אליהם באותם תנאים וההשקעה לצידם, גם כן, גם כן ממתנת את הסיכון. מורסה, תודה רבה לך ובהצלחה. תודה רבה לך. תודה. וגם עד כאן אקונומיקה להשבוע, בהצלחת בהשקעות שלכם, להתראות בשבוע הבא, כאן בערוץ 9 ב-9.